שלום לכולם, כאן אורי, והיום אני איתכם בקאפ טו דה פלאג של MCPVP, וכאן איתי ניב. אני. הידוע בשם בולדוזר 1997. כן. טוב, אנחנו נתחיל בעוד שנייה אחת, והנה התחלנו. אני סולידר, אני חייל, אני קחו לי מטה. אדומים. לא. הנה יהיה 111. ייי, הוא כאן. אנחנו הולכים לקרוא אותם, וזה יהיה בלייב בשידור. לייב? למה זה לייב? שידור חי. אני יודע, אני אשם לקחת דגל, אני אקח את הדגל, אני אקח את הדגל. אל תרגו, אני אקח את הדגל, לא, אל תרגו, אני אקח את הדגל. הנה יהיה, הנה יהיה. יהיה. מישהו, איזה קשת אידיוט פה מתחיל לראות עלינו, לרסס על המהריות. כזה אידיוט, בא לי לצחוק עליו. אז אקל אצלי, מה, מישהו כבר לקח לכם את הדגל? מה, איזה גנובים אתם? אה, בולדוזר, הדגל שלך אצלנו. פאק יו. תרגו את בולדוזר, תרגו את בולדוזר. אוקיי, עוד 3, 2, 1, והדגל אצלי. איזה חר. הדגל אצלי, אה לא, זה לא אצלי, זה מישהו אחר. משהו הרג אותי במכה. אני הורג פה מישהו, אני הורג פה מישהו, פאק, הוא ארצ'ר, הוא ארצ'ר. יש איזה סקין שהורג משהו במכה, לא? אה, שר, הוא היה משהו שר, אה, זה עם האיירונקס, עם הדיימונדקס. לא, זה לא היה כזה, זה שבר לי את כל הדברים במכה. אה, מה שאתה עשית פעם השרת של... כן, אבל שם זה היה גליץ' כזה. אתה גם עשית את זה, אוקיי, יש לי קיל אחד. שתי קיל אין רואו יש לי. יש לי שתי ארגות בשורה. הנה, יש פה איזה אקר אצלכם. אני פה בצד שלכם, ועד הדגל שלכם. משהו פגע בי. זה אחד. לא, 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 you're so dead. אוקיי, אני קופץ למטה. הופה. אני באדומים, לא? מה אני? אני בכחולים, סליחה. זה עם הגולד, יש פה אחד עם גולד, אני לא יודע מה זה, מדיק. יש לי רק שתי קילס, נו באמת. הנה, דגל אצל מישהו. וואו, מישהו פה פוצץ אותנו עם אש. אוקיי, אני מת. גאד. בולדוזר. לא, איפה אתה? איפה אתה? בולדוזר is carrying the blue team flag. הנה אתה, הנה אתה, נו, תרקו אותו. אתה פשוט בורח לך, ואף אחד לא תופס אותך. אתה סולידר? כן. זה אתה. אני אחריך. אתה כל כך מת, כל כך מת. הנה, יש לך אורך שתי אנשים, אתה מת. לא, ארצ'ר אחד העיף אותי, אני לא מאמין. אוקיי, אני כזה טוב שאני גם קופץ באוויר וגם מחליף, כאילו גם אוכל בשר. אוקיי, עכשיו נאבדת לי. פאק. יו, יו, סולס, וואן קילס אין א רואו. יא, אני כזה טוב. תראה, רגע אחד בשורה. הנה בולדוזר, עברתי מולך עכשיו. ואתה כזה, היי אורי. אני יהרוג אתכם. וואי, זה נוקבק. יש לי פה לאג. יש לי פה לאג. אני עומד למות בטח אחרי שהלאג יעבור. אנשים פשוט עוברים ו... כן, יש פה אקר פשוט. יש פה לאג, יש פה לאג. לא אקר. L-A-G-A, יש לי לאגה. מה אני אעשה רילוג? אני פוחד אני אעשה... וואו, מה קרה עכשיו? אוקיי, מתתי. עלה גבר ופתאום מתתי בשנייה, כמו שאמרתי שיקרה לי. הנה בולדוזר. תמות! אתה כל כך מת. אמרתי לך? אמרתי לך? לא. מה, איפה אתה? היית למעלה? אני עוד שנייה מת, שיט. אתה מת? אתה מת? תמות, יופי. עובדתי לך מלא פעמים ואז אתה כזה, נעלמתי, איפה אני? אני רואה פה איזה קשת אחד. מי בוחר את הקיט ארצ'ר? מי? יש לו נוקבק, זה לא אומר כלום. ולי יש גם לאגים. הנה בולדוזר, אני קופץ למעלה ותפסתי בחיים. מה? אתה מרביץ לי? אני לא רואה את זה, אני בלאג. אוקיי, השתחרר לי עליו. לא תתפוסתי, לא תתפוסתי, לא תתפוסתי. מרוב שיש לי לאגים, אתה לא יכול לתפוס אותי. אתה כן. שלושה אנשים עליי, פאק יו. היי אורי. שלושה אנשים עליי, זה לא הוגן, נשים. מה? אתה מת? מישהו ירה בי, ארטר זבל. אני אמרתי אתכם מישהו עם דיימון. לא, אם אני עולה באש אז הורג אותי במכה. וואו. יש לי את הדגל שלכם, לא, לא, אני עומד למות. לא, עד שיש לי את הדגל שלכם אני עומד למות. אוקיי, אני רץ חזרה, אני רץ חזרה מהר, אני רץ לספאון. רץ לבסיס, סליחה. הדגל שלי, מה אני עושה? מה אני עושה? כמה? 78 קילס? כן. מה, אני שקול 4?
איך 78? במשחק... 78 קילס. במשחק הזה? 78 דף. במשחק הזה? כן. אין מצב. אם יש סטאצ לקפצ'ר דפלג? סטאצ לקפצ'ר דפלג, לא, אוקיי. במשחק הזה יש לי כולה 4 קילס. איך לך יש 70 ומשהו? אני הורג את כל הארצ'רים שלכם. טוב, אני פה עם הדגל, מחכה שיחזירו. אתה רואה את הצד עלי כזה. מול אדום. יש פה מישהו. כמה מישהוים? תרגו את המישהוים האלה. למה אני צריך להרוג את המישהוים האלה שיש עליי דגל? אני יותר חשוב מכם. Yeah, he is dead. אני יותר חשוב מכם, אני יותר חשוב מכם. Holy mother. Holy moly. אוי לא, אני מת, אני מת, אני מת. אוקיי, מתתי. זהו. הדגל דרוק על הרצפה. I threw it on the ground. איזה כנב, איזה כיאס, אלוהים ישמור. מישהו פה שוחה בתוך הרצפה. אלכס ג'קסון, אה? גווילי. הנה, הנה זה עם הדגל. אוקיי, איפה מיינקראפטי? לא. מיינמרטי. מה זה השאלה? מיינמרטי. שלום, אני מיינמרטי. אני מיינמרטי. יש פה אחד או שהוא אקר או שהוא מאי ברמות. אוקיי, אני אחפש את מיינמרטי ויהרוג אותו על טיפת דמות. חייב להרוג את זה עם הדגל. אני הורג בו מישהו אחר. אוקיי, הורג אותי יותר נכון. קפצתי מהלחם, דחו את הלב. שאני דמותו! לא! אוקיי, לא מתתי. לא מתתי עדיין, לא מתתי עדיין. דחו את הלב. הנה מיינמרטי! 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 חייב למות מיינמרטי. לא, כמה קופצים עליי? לא, מיינמרטי. לא, אוקיי. מיינמרטי חייב למות. מיינמרטי, must die. מיינמרטי, לא, אני מדמות, אני מדמות, אני פה בתוך העמולה. Pink fluffy unicorn riding on rainbows. לא, לא, שתי לבבות. לב אחד, לב אחד. מיינמרטי עדיין בחיים, מה איך? שיקי יותר טוב. אני רוצה לראות כמה קופצים עליי. עשרה אנשים פה קופצים עליי, מנסים לה... הדגל, הדגל, הדגל! יש, הדגל אצלי! יש! איך אני מרגיש טוב על עצמי. היה לי לאג תוך שתיים. תקשיב, החזר לי את הדגל חזרה לספאם שלנו, אבל... לא, גם הדגל שלנו... שלכם חזר. זכר אותם? אבל עד שהחזר לי את הדגל, אתם... איך אתם עושים לי? מה לעשות שאתם מפסים? מה אמרת? הדגל שלנו עכשיו אצלכם, וזכר אותם. אני רוצה פה אחרי מישהו, לאן הוא הולך לדבר? יואו. אוקיי, הוא מת, אי, לא יודע. אוקיי, 7 הריגות כבר. יש! פשוט הצבעתי מול כל הקבוצה שלכם, אף אחד לא ראה שאני אדום. אתה מסווה. והתחמקתי. אתה מטובל להצוות, מה אני אגיד לך? אוקיי. הדגל שלנו איפשהו. 61, 32. אני לא יודע איפה זה, אבל אני... אני יודע איפה זה, לא, אני לא יודע איפה זה. Fuck you all the British guys! יאללה, בוא ניתן לו חיפוי. דגל הזה הולך להיות שלנו. אקס מיינקראפט אקס אקס 264 אתה מת. יש לנו עוד קפצ'ר אחד וניצחנו אתכם מוזרים. באמת? אקס אקס... יאללה, תמשיך לרוץ, תמשיך לרוץ. זה לא אקס אקס מיינקראפט, איפה אקס אקס מיינקראפט? ובולדוזר מאחוריו. הנה. פאק יא בולדוזר. לא! לא, לא בא לי לכם נגדך. לא, לא מלמעלה, מלמעלה, אני בא מלמעלה. לא, אני בא מלמעלה, אני בא מלמעלה. פאק יא. תאכל חרא גדול, תאכל חרא גדול. תאכל חרא גדול, תאכל חרא גדול. הנה, אקס אקס מיינקראפט. לא, חצי לב, חצי לב. מניאק. היית יכול לבטל לי והיינו קוראים אתכם. אני לא מאמין! אוקיי, אני בא אליכם, XX מיינקראפט ואתה הולכים לשלם. למה XX? זה נשמע כמו אתר, לא יודע. מי זה עכשיו? אורי, ילדים צופים לך בסרטון. אני גם ילד. שמעו. ילדים פחות מהילדים שאתה. הוא לא יש משהו. XX מיינקראפט, XX מיינקראפט. זה לא הוא, זה לא הוא. הנה XX מיינקראפט. יש לו שמירה של שלושה אנשים עליו, אימא, לא. וכולה אחד עם דגל, תרגו. לא, דווקא אותי אתה קופץ. דווקא אתה קופץ, אתה כל כך הולך למות עכשיו.
יש לי מרקים, בשרים. לא, אני מת, אני מת, אני מת. כל כך מת שאני, כל כך פורח. לא, יש דגל שלנו, הדגל שלנו, לא, אצל ווינסטון. שיט, תמות כבר. הדגל שלנו אצל ווינסטון, עכשיו בטח בדרך אלינו. לא, לא, אני בורח, שתי לבבות, שתי לבבות, שתי לבבות, שתי לבבות. איפה הקשתים שלנו? אני רואה את הקשתית מאחורה. אה, לא קשתית, פשוט הסטיפ שלי נראה ככה. וכנראה, ניצחנו! ניצחנו! איזה זבלים, ניצחנו אתכם. יש פה זומבים, אנחנו השקיט שם זומן מובים. טוב חבר'ה, אני הייתי אורי, זה היה יניב. ה-IP, כן, וגם הערוץ של יניב, השקסי, יהיה בדסקריפשן. מקווה שנהנתם, עוד פרקים כאלה יבואו בהמשך. אז לייק מאוד מוערך, וביי ביי!